פרשת השבוע, שבת הזאת, אנחנו נקרא פרשת חוקת. פרה אדומה. מדבר אדוני משה ולאהרון אמור, זאת חוקת התורה אשר ציווה אדוני לאמור, דבר אל בני ישראל ויקחו אליך פרה אדומה תמימה אשר אין בה מום אשר לא עלה עליה עוד. ונתתם אותך אל אלעזר הכהן, והוציא אותך אל מחוץ למחנה, ושחט אותך לפניו. ולקח אלעזר הכהן מדמך באצבעו, ויזה אל נוכח פניו אל מועד, מדמך 7 פעמים. ושרף את הפרה לעיניו, את עורך ואת בשרך ואת דמך על פרשה ישרוף. ולקח הכהן עץ ארז ואזוב ושני תולעת והשליך אל תוך שרפת הפרה. וכיבס בידיו הכהן ורחץ בשרו במים, ואחר יבוא אל המחנה וטמא הכהן עד הארץ. והשורף אותה יכבס בידיו במים ורחץ בשרו במים וטמא עד הארץ. ואסף איש טהור את אפר הפרה והניח מחוץ למחנה במקום טהור, והייתה לעדת בני ישראל למשמרת. למי נידע חטאתי. טוב, אני כבר לא אכנס עכשיו לכל דיני פרה אדומה, אבל רבותיי, בגדול צריכים להבין כאן פרה אדומה מהי. מה זה הדבר הזה? פרה, צבע אדום, שאין לה שני שערות, שתי שערות פוסלות בה. שערה אחת לא נורא, אם תהיה בצבע שחור או לבן, לא פוסלת. שתיים, פסול. מה עושים עם הפרה? שורפים אותה. ומה עושים עם האפר שלה? לוקחים את האפר, מביאים מים למעיין השילוח, מקדשים את המים בתוך כלי, שמים את האפר של הפרה למעלה, כן? ואז הכהן מזה על האדם שהוא תמת, תומת מת. היום כולנו תמאי מתים, בעוונות הרבים אין לנו אפר פרה אדומה, וכולנו תמאי מתים עד שיבוא המשיח, ושם כתוב עוד בח עשירייה, והייתה לבעל. מה זה עשירייה? זה הפרה אדומה עשירית. 9 פרות אדומות היו עד היום סך הכל. העשירית תהיה שיבוא המשיח. שערה אחת פוסלת בה. השתמימה שרן בה מום. אסור שיהיה לה מום. העין שלה אפילו פוזלת היא פסולה. תמימה. לא עלה עליה עול. שמו עליה עול הכי קטן. איזה מסע הכי קטן נפסלה הפרה. עד כדי כך היה נס בפרה אדומה. עשה הקדוש ברוך הוא נס בפרה אדומה כדי שידעו בני ישראל אם עלה עליה עול או לא. שתי דברים היו בה. א', אם שמים, יש מדרש, המדרש מספר בתנחומה, היה איזה גוי אחד חרבת כולו, ישמעאלי דפוק, מוח שלהם פירה יש להם בתוך המוח. אז הוא ראה יהודים באים לקנות ממנו פרה אדומה, אז הוא הגיש על הגובה. כמה אתה רוצה? עם ישראל לא, אין ציבור עני, גם אם יבקש $1,000,000 יקבל, 2 מיליון גם יקבל. הוא הפריז במחיר, אמרו לו אין בעיה. בואי נה, תראה כמה הם מוכנים לשלם. אבל אני חייב לדפוק את הדתיים האלה. מה עשה המטומטם? בואי תביא כסף, תבואו מחר. הם באו מחר, מה הוא עשה? שם עליה עול, המטומטם, שם עליה עול. אמר, אני אמכור להם פרה אדומה, לא טובה. ישלמו כסף וגם פגעו פרה פסולה. באו חכמים לשלם לו, אמרו לו, רגע, תראה לנו את הפרה, הסתכלו. אמרו לו, קח אותה, אתה יכול לשים אותה בפינת החי, פינת ליטוף, אנחנו הולכים. מה קרה? אבל אתה שמת עליה עול. וואלה, באמא שלי, וואלה, באבא שלך ואמא שלך, שימותו ביחד איתך. תמותו, שימותו כולכם. מה אתה נשבע? הלו, בוא תראה. אתה רואה את העין שלה? איך ששמים עליה עול, העין פוזלת. זה הקדוש ברוך הוא עשה נס. שניים, השערות עומדות. איך ששמת עול, השערות שוכבות. אתמול הם עמדו, היום שוכבים. אתמול על שתי עיניים מכוונות, היום אחד פונה שמאלה. קח אותה לפינת החיים. הוא הפסיד בשנייה $1,000,000. הוא הלך, קפץ מהגג והתאבד. כן יעבדו כל אויביך השם. ייקח איתו את כל החיזבאללה, מזבאללה, ייקח אותו איתה. אבל תדעו לכם, רבותיי, הקדוש ברוך הוא לא השאיר את עם ישראל. תראו איזה תורה יש לנו. הוא השתגע, אתם יודעים. מה, שמתם פה מצלמות? לא היה מצלמות אז. הקדוש ברוך הוא נתן לנו תורת אמת. הכל ידוע. אי אפשר לעשות שטויות. תורת אמת נתן לנו ברוך אשר בחרבנו.
את אותה פרה אדומה רבותיי שורפים, כמו שאמרנו, לוקחים את האפר, שמים בתוך מים ומזים על האדם הטמא. איך שמזים עליו, האדם הזה נטהר. איך מזים? לוקחים שלושה קלחים של אזוב, אזוב זה, זעתר. נשים בתוך המים ומזים עליו. אפילו אם נגע לו טיפה אחת, תקשיבו טוב, טיפה אחת של מים. טיפה אחת נגע לו באף, או פה על הגבה, לא משנה איפה, על השערה, טהור. יש בזה היגיון, תגידו לי, היה תממת, נחשב הוא לא תממת. שתבינו, מי שתממת לא יכול לעשות קורבן פסח. מי שתממת מוגבל בהרבה דברים. ורבותיי, השתבח שמו והתענה לעד, אנחנו רואים פה דבר מבהיל. אדם תממת בשנייה אחת נטהר ממה? מטיפת מים. יש היגיון בטהרה? מישהו מדבר על טומאה. טומאה אנחנו רואים? תגידו לי, מישהו פה רואה טומאה? רואים? טומאה זה משהו שאי אפשר לראות. יש נשים שאומרים להם, תשמעו, צריך ללכת לטבול במקווה טהרה. מקווה, יש היום אמבטיה יפה, מסודרת, יש אמבטיה. יש תכשירים טובים, יש דרמפון, יש הוואי. תוך שנייה אני מגיע להוואי. יש כל מיני תכשירים, אנשים פה מדברים לא לעניין. זה חוסר ידיעה, זה בורות. רבותיי, אין שום קשר בין טומאה לבין לכלוך. תתנקי עד מחר. המתממת יתנקי עד מחר, ישים על עצמו סולר. שים על עצמו אבקת כביסה, ייכנס למכונה וישים אותו על שחיטה גם. אח שלי, נשארת טמא כמו שהיית. עד כל עוד לא יטבול במקווה, לא יעזור לו כלום. כתוב הפסוק, אח זה רק, רק. כל אחין ורקין שבתורה באים למעט. אח, מעיין, ובור מקווה מים יהיה טהור. רק אז טהור. חוץ מזה, תעשה סלטות, נשארת טמא. טומאה זה לא משהו גשמי. זה משהו רוחני. אין שום קשר בין טומאה לבין לכלוך. אדם יכול להיות הכי נקי מבחינת גוף, בנשמה הוא מלוכלך ירחם השם. אדם יכול להיות טהור וקדוש, כולו מלוכלך חיצונית, והוא כולו קודש קודשים. מה הקשר? שום קשר, לא. רבותיי, כמו ש... אנשים אומרים, מה? לא רואים? תגיד לי, היום הקדוש ברוך הוא השתבח שמו לעד, יאר השם פניו איתנו סלע. חייך אלינו, ואמר, חבר'ה, נגמרו המסכות גם במרחבים סגורים. יא מאמין, רבותיי, אם זוכרים, אנשים אמרו, מתי ניצא מזה? השתבח שמו, כמה תודה לאבא. תגיד לי, אח שלי, אתה ראית את הקורונה באוויר? לא. רואים קורונה? לא רואים. אז מה, לא מאמין בזה. תאמין, לא תאמין, זה יוכל אותך, מה אתה מאמין? תפוס מרחק. שמים בידודים ו... קדוש ברוך הוא, חפץ חיים אמר, עליו השלום. פעם, הוא אומר, אנשים האלה ממונה תנימה בקדוש ברוך הוא. כל מה כתוב בתורה האמינו. הוא אומר, בדורות האחרונים, הקדוש ברוך הוא יביא לעולם טכנולוגיות, הוא ראה את זה מאז, שאנשים יוכלו לדבר האחד עם השני ממרחקים ללא חוט. הוא ראה את זה עוד אז, הוא ראה את האייפונים. יוכלו לראות מרחוק מה נעשה בסוף העולם. הוא ראה את הטלוויזיות. יוכלו לדבר אחד עם השני דרך תמונות, הוא ראה את האינטרנט. הכל הוא אמר. הוא אמר, אתם יודעים למה? מה אתם חושבים שפעם בזמן הגמרא לא היה מספיק חכמים לעשות את זה? אומר החפץ חיים, פעם לא היו צריכים את זה, בדורות האלה הצטרכו, למה? כי הדורות חלושים באמונה, ואדם ישאל, מה אתה צגיש? בשמיים רואים מה אני עושה? טיפש. פה עם איזה אמצעי של תדרים, רואים אותך בטלוויזיה שאתה נמצא בעזה, בג'לג'וליה, בג'הנם, תהיה בכותב הצפוני, רואים אותך. פעם לא האמנתי, מישהו אומר לי, שמע, אני מדבר עם הבן שלי בארצות הברית, ואני רואה אותו. מה יש לך? זום! זום זום! והמורים יקראו להם זום זומים! דבר איתו, רואה אותו! בונה, עולם משוגע! אנשים מדברים בטלפון, רואים אחד את השני! מה זה? חסרים באמונה! מה, אני מדבר, שומעים אותי? או-הו, שומעים אותך! פעם זה היה מוחשי קצת. היה טלפון. כל שיחת טלפון היה זמן אוויר. אנשים היו רועדים עם הטלפון ביד. מי יודע מה יגיע לסוף החודש. אז נותנים לך בסוף החודש פירוט שיחות,
אז היה מוחשים, אומרים לך, תשמע, בשמיים, תנו לך פירוט שיחות. מה דיברת? באיזה שעה? כמה לשון הרע? כמה רכילות? כמה קשקשת? כמה שיקרת? כמה דברים בטלים? כמה דיברת חס ושלום ניבול פה? כל זה הולך להיות בפירוט שיחות. חבר'ה, אם באמצעים טכנולוגיים פשוטים, שזה לא רוחני, זה קשקוש בלבוש, זה סתם. סתם קשקוש, זה עובד. יש לנו מושג הרבה יותר מה זה רוחניות. זה לא דבר שתלוי לא בלדים ולא בג'וק ולא בהלחמות אלקטרוניות. זה לא תלוי בכלום. אותי, אמרת מילה. היא עובדת באוויר. היא מסתובבת בחלל העולם. מילה לא נאבדת לעולם. דו לכם, דיברת? זה כל הזמן מסתובב בחלל העולם. היא לא הולכת לאף מקום. כל מילין לייט אבידו, אומר הזוהר הקדוש. שום מילה לא נאבדת. אז לדבר על רוחניות, רבותיי, צריכים להבין קודם כל שרוחניות זה לא משהו גשמי, ואם בגשמיות השם יראה לנו בגלל חוסר האמונה שלנו בעוונות הרבים שלנו, אז נבין שאלו, גם אם אתה לא חושב שאתה מבין, מותר לך לא להבין. לא הכל מבינים. למה אתה חושב שהמוח שלך מבין הכל? אתה מבין איך עובד החשמל לגמרי, איך עובד המנוע של האוטו שלך, איך עובד כל מה שאתה רואה, לוויינים אתה מבין, מטוסים אתה מבין, חלליות אתה מבין, חיידקים אתה מבין, וירוסים אתה מבין. מבין איך עובד כל הגוף של הפיל הגדול והענק, מבין איך עובד גופה של הג'ירפה, מבין איך עובד גופו של הלוויתן, של הדג הקטן שיצא זה אתה, מהביצה שבקע עכשיו. איך האפרוח מתקיים בתוך הביצה במשך כל אותם ימים עד שהוא בוקע? איזה יופי, ראית? אתה מבין את זה? החקר אלוה תמצא. אז אנשים אני לא מבין, אז אתה לא מבין, אוקיי, לא חשבתי שאתה אחד שמבין איפה. פרה אדומה רבותה, אין בהבנה. מה זה תומעה? מה זה את ה... אתם לא מבינים. יודעים רק שתומעה זה דבר נורא והיום? וזה מזיק לאדם? וטהרה זה דבר עצום. ופרה אדומה רבותיי מתארת את האדם, ובתוך פרה אדומה כתוב זאת חוקת התורה. חוקת, אומרים חז"ל, חוקה חקקתי, גזרה גזרתי, ואין לך רשות לערער אחריה. פרה אדומה רבותיי אין בה היגיון. היא מתארת את הטמאים ומטמאה את הטהורים. איך זה יכול להיות? רגע, פרה אדומה זה מתאר ומטמא? מתאר ומטמא. מי שיזו עליו אפר פרה, נטהר. ומזה אפר הפרה, נטמא. מי זה המזה? לא המזה, יש כאלה טועים. לא, נושא אפר הפרה. אז למה כתוב? מה אומרת אם זה הנושא? אחד רק הרים את המים של אפר הפרה, הלך איתם, טמא. לא הבנתי, זה מים שמתארים או טמאים? למה קראו לו? אז מה אומרת אם זה הנושא, למה כתורה, אז כבר התורה מזה? כי אין מטמא למים שיש בהם כדי שיעור הזהה. זה מטמא. רבותיי, תגידו לי אתם, זה מים מטמאים או מים מטהרים? מטמאים, טהרים. סלית לה! זה מטמא את הטמא, מתאר את הטמא, ומי שיישא את זה יטמא. איך יכול להיות? חוקה חקקתי. בתורה שלנו יש שני דברים, שני סוגי ציוויים. ציווי אחד נקרא משפט, ציווי אחד נקרא חוק. משפט מובן. כמו לא לגנוב זה מובן, לא לרצוח זה מובן. יש דברים שאין בהם הבנה. פרה אדומה? לא מבין. מה זה בגלל שאתה לא מבין אז מה? מה זה אומר? אני עושה רק מה שאני מבין. יש אנשים שאתה יכול לשמוע אותם, לא מקובל עליי המצווה הזאת. המקובל הזה מקובל גדול. מקובל עליך, מי אתה בכלל? סלח לי, מי אתה? תזכיר לי מי אתה יצאת מהביצה. מה אתה מבין מהחיים שלך בכלל? מה זה לא מקובל עליי? חזיר. למה אסור לאכול חזיר? איכס! מי אמר איכס? הלוואי ויכולתי עכשיו לפה עם חזיר לאכול, זה הייתי מאוד נהנה. איך הרב אומר דבר כזה? זה גמרא מפורשת. הגמרא אומרת צריך אדם, גמרא מסכת חולין. חייב אדם לומר, איפשי ואיפשי, אני רוצה ורוצה לאכול חזיר. אני מת עכשיו ללפה עם חזיר. רק אז אתה מקבל שכר. אבל למה אני לא אוכל? כי כך ציווה לי בוראי. כמו שעולם אני בא לי חזיר, אני לא אוכל, אתה אמרת לא, אני מתגבר. על זה אתה מקבל שכר. אם אתה אומר איכס, טוב, איכס, אתה לא אוהב את זה, אז אוקיי. אתה מילא לא אוהב את זה, מה מקבל שכר? אתה מקבל שכר על מה שאתה עושה נגד הרצון שלך. אני רוצה ואני לא עושה כי אתה אמרת. אני רוצה לאכול עכשיו שפן צלוי על אש. מי אמר לכם שזה לא טעים? איכס!
מי שישמע, מה יש בחזיר? למה איכס? הראו בגיל. מי שישמע זה יפה הפרה. מה, הפרה יפה? בתרנגול, מה זה יפה? לא, הוא בתוך הזבל. תעשה סיבוב פעם ברפת ותספר לי מה היה שם. איכס! אתה, מה זה? כנס ללול. מה זה, נקי? וואו! אז מה כן? חוקה חקקתי. גזירה גזרתי, ואין לך רשות לערער אחריה. סתום את הפה שלך. אני אמרתי, אתה עושה. אני גוזר, אתה מקיים. שלמה המלך שהיה חכם מכל אדם. וידע הכל. אין משהו שנבצר מבינתו. דבר אחד הוא לא ידע. מהו סוד פרה אדומה? משה רבנו ידע? שלמה המלך לא ידע. משה רבנו קיבל מהקדוש ברוך הוא את הסיבה, ושלמה המלך ידע. ואמר שלמה המלך, אמרתי יחכמה. אמרתי, אפילו עם כל מה שאני חכם, אני עוד אתחכם, והיא רחוקה ממני. אז מה, בגלל זה מה הוא אמר? טוב, אם אני כזה חם ולא מבין, יאללה, זרוק את הכיפה, תראות, אני לא דתי יותר. רק בגלל זה אני עובד השם. שואל אור החיים הקדוש, תגיד לי, זאת חוקת התורה. לא מצאנו בכל התורה כולה על שום מצווה חוקת התורה. דווקא על פרה אדומה, היה צריך להיות כתוב פה, זאת חוקת הפרה. מה זה זאת חוקת התורה? מה זה קשור לתורה? בתורה יש מלא מצוות. אומר אור החיים הקדוש, דע לך, זאת חוקת התורה, למה? אומר אור החיים, אני אסביר לך למה. כי תדע לך שברגע שאתה מקיים מצווה שאתה לא מבין, אז למה קיימת? השם אמר. אז זאת חוקת התורה. עכשיו אני מבין שכל המצוות שעשית, אפילו שהבנת, לא עשית בגלל שהבנת, אלא עשית בגלל שהשם אמר. כי אם היית עושה רק שאתה מבין, אז עשית מצוות בגלל שאתה מבין, בגלל שהשם אמר. אבל עכשיו שאתה עושה את זה אפילו שאתה לא מבין, עכשיו אני מבין שכל מה שעשית אפילו שהבנת, לא עשית בגלל שהבנת, בגלל שהשם ציווה. איזה יופי. אומר הגאון מווילנה, תקשיבו טוב, איזה יופי. אומר הגר"א, גאון רבנו אליהו מווילנה, ענק שבענקים. כמו הוא אומר. הגמרא מספרת במסכת קידושין על דמה בן נתינה, גוי שהיה גר באשקלון. קראו לו דמה בן נתינה. מה היה איתו? היה לו, חכמי ישראל היה חסר להם אבן באפוד, שקראו לה ישפה. האבן הזאת איננה. מה עושים? אבן לאפוד? אתם יודעים מה זה? זה בעיה של מחוסר בגדים, לא יכול להיכנס לכהן גדול לעבוד. איפה מוצאים? אמרו בדמה בן נתינה, יש לו באשקלון. נסו לאשקלון. מגיעים לדמה, אומרים לו, דמה? כמה דמה? אתה רוצה דמה או שאתה רוצה מלך, מלכה? מה אתה רוצה? אס, מה אתה רוצה? דמה? דמה? מה זה? אמר להם, אני רוצה אס. $5,000,000. אמרו לו, קיבלת. שנייה אחת, עלה למעלה, חוזר, אומר, חבר'ה, אין עסקה. מה אתה רוצה יותר? קח 8. אין עסקה. קח 10. אין עסקה. אמרו לו, למה? אמר, אבא שלי יושן. תשמעו איזה כיבוד אבהם. אבא שלי יושן. ויש מחלוקת, או שהוא ישן והמפתח היה מתחת לראשותיו, או שהוא ישן והרגליים שלו היו על התיבה. שבה היה מונח אותה אבן, הייתה מונחת אותה אבן. אמר להם, אני לא מחלל את כבוד אבי להעיר אותו בשביל אבן טובה. שיעלה מיליונים, אני לא מוותר. כיבוד אבהם של גוי. לא מחר. הלכו, קנו מקום אחר. הפסיד את העסקה. הוא היה מוכן להפסיד $5,000,000, בשביל שאבא שלו לא יתעורר מהשינה. אומרת הגמרא, מה נתן הקדוש ברוך הוא שכרו של אותו גוי? הקדוש ברוך הוא לא בכפר שכר בריאה. לימים נולדה פרה אדומה בעדרו. נולדה לו פרה אדומה. והלך, ובאו חכמי ישראל, וקנו ממנו את אותה פרה. הפעם אבא שלו לא ישן על הפרה, למזלנו. טוב שאבא שלו לא ישן על הפרה, המזרוב הזה. לא ישן על הפרה המעבול הזה, ברוך השם. אבל בדרך כלל הם ישנים על פרות. הוא לא ישן על הפרה. מצד הגאווה, זה מזל שהוא לא ישן שם. מדרוב הזה. אז באו חכמי ישראל, כמה אתה רוצה? אמר להם, אני מבקש. אלא את אותו ממון שהפסדתי בשביל כבוד אבא. $5,000,000. נתנו לו. שמעתם את הסיפור? שואל הגאון מווילנה, תקשיבו טוב. למה הקדוש ברוך הוא היה צריך לתת לתמה בן נתינה מתנה על אותו שכר, שעל אותו עניין ששמר על כבוד אבי ולא העיר אותו בשביל $5,000,000 נתן לו פרה אדומה? תן לו לזכות בלוטו. 76,000,000. גירוד אחד, קשקוש אחד, 6 ניחושים, יאללה, תן לו. מה עכשיו, עוד פרה אדומה, עוד פעם, חכמי ישראל התחיל לבוא אליו, של מה כל זה?
תשמעו טוב בחיים שלי, תשמעו טוב, תשמעו טוב ותשמחו. אומר הגאון מווילנה, כי בשמיים היה קטרוג גדול על עם ישראל. אמרו המקטרגים, ריבונו של עולם, תראה גוי, תראה גוי, איך מוכן להפסיד $5 מיליון על כבוד אביו? איפה הבנים שלך? אמר להם הקדוש ברוך הוא, תמתינו. שם להם שיר ברקע. תמתינו. שמעו שיר ברקע. עוד מעט יבוא תשובה. נתן לדמה בנתינה פרה אדומה. ועכשיו עם ישראל באו וקנו את הפרה האדומה $5 מיליון. אמר להם הקדוש ברוך הוא, עכשיו יש לי תשובה בשבילכם. מה אמרתם? תראה הגוי הזה, איך שילם, כאילו פותר $5 מיליון בשביל כבוד של אבא שלו. אמר להם, כבוד של אבא זה דבר מובן לכל אחד, זה כבוד של אבא שלו. הבנים שלי מוכנים לשלם על פרה אדומה, שאין בה שכל, $5 מיליון. קיבלתם תשובה? הבנתם מה זה? זה יהודים. אנחנו לא עושים מה שאנחנו מבינים. יש אנשים שרוצים לעשות מהתורה שכל. אני מבין, תורה, עיין ערך נפתלי בנט. כמה לה במדינת ישראל לצערנו ולבושתנו, לכלימתנו בעוונותינו הרבים בממשלה שקוראים לה מכשלה ולא ממשלה. צר האוצר, זה לא שר האוצר, זה צר האוצר. קמו להם אנשים שכל מגמתם להחריב ולעקור תורה, לא יעלה בידם. אבל תסתכלו איך זה נראה. האדם יושב לו עם כיפה, כיפה בגודל של העין שלו, ואומר פסוקים, בלבל את המוח, והולך נגד התורה, לעקור תורה מישראל. הוא עושה לפי הבנתו, הוא מבין והוא יודע. רבותיי, לא נשכח שרק פרשה אחת מבדילה בינינו לבין פרשת קורח. קורח חשב שהוא מבין הכל והוא יודע הכל, ומה פתאום, ומי אמר, בית מלא ספרים בחייך. מה נראה לך? תגיד, זה רציני? מה, צריך מזוזה? באמת, אתה רציני? פתיל תחלת אחד פותר תלית שלמה, תלית שכולה תחלת צחת? לא באמת, עזוב אותך, זה דתיים המציא מהראש שלהם. וכמו שמשה המציא את זה מהראש, הוא המציא את כל התורה מהראש. תפירה. בן אדם שנושא ארון, תראו לאן הוא הגיע. מה קרה? קצת כבוד, קצת כיסא, קצת נשיאות. אני רוצה להיות למעלה. אני בא לטובת העם, למען העם, למען החלשים. שלא הולך לעזור להם. צדיק יסוד עולם. מה נעשה בלעדיך? העולם היה נחרב. עוד צדיק אחד כמוך היה בא לעולם מבול. לא גאולה, מבול היה בא. כי זו רשעות! כי כל כולך חושב רק על הכיסא, ועל המעמד ועל הנקמה שלך. ואתה, כל מה שמאחד את המשלה הזאת זה רק דבר אחד, שנאה לנתניהו ושנאה לחרדים. שום דבר לא מאגד, אין שום קשר בין האנשים שם. כל אחד, רבותיי, זה מת לקרוא את השני מפה. אבל איך כתוב שם? כשהחשברוש הסכים לאמן, לאבד את עם ישראל, להשמיד להרוג ולאבד, זה לא מאהבת המן, אלא משנאת מרדכי. הבנתם איך זה עובד? איי, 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 רבותיי, קורח חשב שהוא מבין. ויש מלא אנשים חושבים שהם מבינים, ולא מבינים שהם מבינים, לא מבינים כלום. אנחנו, מי שלומד תורה, יודע שאני לא מבין כלום. אתם יודעים מה אחד המעלות הכי גדולות שיש לנו בתורה שלנו? אחד הכי מפחידות, הכי מפחידות. מה הוא? מה אומרת על הפסוק? אדם ובהמה תושיע השם. אם כבר אמרתי את הפסוק הזה, אני אספר לכם גם את הסיפור, יש איזה סיפור הזה. היה פעם איזה אחד גאוותן, גם כן, כל הזמן חפש כיסא, כל הזמן, תן לי שישי, תעלו אותי שישי, וואלה דיר פלק, תעלו אותי חמישי, תעשה לי פדיחות, אני אקרא אותך ליד כולה. כל הזמן ידעו, זה בעל הגאווה הכי גבוה. ואני, ותושיב אותי במזרח ליד הרבני. וכל הזמן דרוב הזה, תכתוב אותי במודעות למעלה, שיראו אותי, באותיות של קידוש לבנה. קיצור, שבת אחת המדרוב הזה מגיע לבית הכנסת, והיה שם איזה רב אחד גדול מאוד הגיע לעיר, והוא נכנס, אמר לשמש, דיר בלק, אם אתה לא מושיב אותי ליד הרב. ההוא מסכן, אוכל את עצמו, אבל הוא יודע, אחר כך לא צרות איתו, מושיב אותו ליד הרב. המטומטם הזה רוצה להראות לרב שהוא תלמיד חכם. הגיע תפילת מנחה של שבת, והוא קורא, הללויה, עודי השם בכל לבב, בסוד ישרים והידי, הגדולים מעשי השם, ודרושים אחרי חוצאים, ודבדר פעולות, זאת אומרת, לאט, זה חסן ביותר, אנחנו אומרים, תכף נתן לי ריאב, זכור לנו את הכוח מעשה, וגיד לה, בוא לתת להם לחד גויים,
ועשי אדם ובית משפט, ומלך ומדם, סמוכים עד העולם. מה כתוב שם? אדם ובהמה תושיע השם. אחרי התפילה הוא ניגש לרב, אומר לו, כבוד הרב, מה זה? מה כתוב בתהילים? אדם ובהמה תושיע השם. מי שם את הבהמה ליד האדם? אמר לו הרב, הגבאי. מטומטם! חפש! גאוות אדם היא תשפילנו. מה חיפש? גדולי ישראל לא יעשו צחוק מהתורה. אין ברירה, קח אותם. ביקשו ממך, הסבירו לך! אנשים חושבים שתורה זה משחק. מי אתה משחק? ספר לי. חברים שלך? לא די שאתה חוטא, תחטי את הרבים, תילחם בתורה, תילחם במצוות, תילחם בתפילין, תילחם בלאום. לא יכתבו בתוך תעודת הזהות הורים, הורי אחד, הורי שתיים. למה? כי היום הייתי ברמת גן, כל העיר דגלים של מצעד הגאווה. פה בכניסה ליהוד דגלים של מצעד הגאווה שהתביישו להם. בושה וכלימה. זה אנשים שיש להם פרצוף, להראות את הפרצוף שלהם בכל לקרוא לעצמם, ראשי העיר, תתביישו לכם, נכנעים ללחץ של מי? רמה לא נכנס ללחץ של אף אחד. מרן הרב עובדיה לא נכנס ללחץ של אף אחד. מי שגדול באמת, יהפכו את העולם. לא רואה. אבל יש אחרים, רבותיי, עזי פנים, שהוא ישקר את העם במצח נחושה, שהוא ימין. שמעתי שנתניהו אמר, מישהו סיפר לי, אהבתי. אמר אשר פיהם דיבר שם. הפה שלהם דיבר שב, שיקר בנט. וימינם, זה שאומר שהוא ימין, זה ימין שקר. מישהו סיפר לי, סיפור, אישה אחת עלתה לשמיים. היא רואה חדר בעלי שעונים. שעונים, שעונים, מה זה? לשעון אחד זז יותר, אחד פחות, מה זה? זה כל אחד לפי השקרים שלו זה זז. מה לה, מה זה השעון הזה שתיים? הוא זז שתיים, הוא זה לינקולן שיקר פעמיים. וזה, שעון עומד, לא זז, מה זה? זה משה רבנו אף פעם לא שיקר. וזה, זה ההוא שיקר 50 פעם. מה, אני רוצה לראות את השעון של בנט. אמר לה, מלאך זה בחדר שלי משמש בתור ונטילטור. הוא לא מפסיק שקר. אתם מבינים איך זה עובד? שקרן! שקרן! משקר ומעונה את העם. ראש ממשלה עם 6 מנדטים. זו הבדיחה הכי יפה ששמעתי אי פעם בחיים שלי. אבל זה רק מראה לנו שכשהקדוש ברוך הוא רוצה גם אתה יורה. הקדוש ברוך הוא ממליך מלאכים. הוא ימליך אותו בשביל לזרוק אותו מלמעלה ועד למטה. רבותיי, תדעו לכם, מי שהולך נגד התורה, היו כאלה בעם, במדינות אחרות של גויים, במדינות של גויים. ואנחנו היינו שמה. וגויים היו ולא הצליחו עלינו. אנחנו עכשיו בארץ ישראל ויהודים יעשו לנו את זה. תשכחו מזה. הם ישתוללו, יעשו. אבל רבותיי, מרת היה אחריתם. תדעו לכם, מי שמרים יד בתורת משה, אני לא מכיר כאלה שסיימו את זה טוב. לא מכיר כאלה שסיימו את זה טוב. לא מכיר. כל אחד מאיתנו צריך לדעת. עם תורה לא משחקים. עם הלכה לא משחקים. עם גדולי תורה לא משחקים. זה לא המקום למשחק. וזהיר בגחלתן שלא תקבל. שנשיכתן נשיכת שועל. והקיצתן הקיצת הקרב, ומתחמם כנגד אורן של תלמידי חכמים. מצוין, תתחמם, תהנה, תשמע שיעורי תורה, הכל טוב. אבל דיר בלג, וזהיר בגחלתן שלא תכוון. אל תעשה משחקים. אל תשחק, אל תיכנס לאש שלא תכוון. כל אחד מאיתנו צריך לדעת, אחים יקרים. תורה זה חוכמת אלוקים. אני אמרתי פעם, כתוב, חוקה חקקתי, גזרה גזרתי, ואין לך רשות לערער אחריה. מה זה הפירוש המילה אין לך רשות? ואל תערער אחריה, מה זה אין לך רשות? אני לא מרשה לך? תשמעו פעם איזה חידוש יפה עלה לי, וזה אמיתי, אני לדעתי, זה אמיתי בתוך הכי אמיתי שיכול להיות. אדם הלך קנה מחשב. יש מחשב, יש, אמרו לי, אני לא מבין בזה יותר מדי, אמרו לי שיש דיסק ששוקל קילו. לא יודע, הרמתי אותו, הוא לא שוקל אפילו גרם. זה שוקל 100 קילו, 50 קילו בית, קילו בית, מגה בית, נעלי בית, לא יודע מה זה, אבל זה שוקל. אז אחד הלך, היה לו מחשב אקסטי, אתם זוכרים את המחשבים הראשונים? לא יודע, המבוגרים שבדכם, הראשונים שיצאו, היום מכניסים קרטון של ביצים בפנים. אתם זוכרים כזה קרטון עם חור? אתה מדליק, צריך להגיד אנא בכוח 70 פעם עד שזה ידלק. ואחר כך כתוב לך, ארור, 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 ארור. הם מחשבים לך, תעבוד כבר, הוא דופק על המסע. כלום לא עובד, עוד פעם, תפעיל מחדש, ועוד פעם מכניס את הקרטון של הביצים, ועוד פעם הוא ירד בכוח.
השתבח שמו, עלה! עלה! עכשיו זה, היה לו כזה מחשב, שמע שיש דיסק שזה שוט בר אילן. יש שם את כל התורה! הלך קנה, 5,000 שקל דיסק! אמר, וואלה, שווה, במקום ספרייה בבית, אני שם את זה. בא הביתה, שילם 5,000, שם במחשב, לא דובי ולא יער. כלום! מה זה? עבדו עליי, נראה להם, מה זה? חכה, אני הולך אליהם עכשיו, עם שבריה אני עולה. מגיע לחנות, תתביישו לכם, יש לכם כיפה. מה אתה רוצה מהכיפה עכשיו? מה עשה לך הכיפה? אתה שיקרת? אני שיקרתי? זה לא עובד. איך לא עובד? בוא, בוא רגע. כנס לחדר, שם. והנה. אז איך אצלי זה לא עובד? בטח אתם עובדים עליי, שמים את זה, לוחצים כפתור אחר, זה נדלק לי מקום אחר, זה לא קשור לזה. אמר, טוב, בוא נבוא לך הביתה, אנחנו נראה בבית שלך מה קורה. הוא בא לבית שלו, רואה את המחשב, אומר, אתה צריך להחליף דיסק פה. המוח שלך מקולקל. מה אתה שם? את זה בתור זה? המחשב הזה אין לו כוח לעלות אפילו פרומיל ממה שיש פה. זה מחשב ישן, הוא לא, אין לו מעבד נתונים, אין לו משהו שיכיל את מה שיש כאן. אותי זה הפשט. רשות, מי שלא יודע, בגמרא רשות, מסכת שבת רשות, זה 4 עמוד של אדם, זה הרשות. זה מקום, זה עניין של רשות, זה מקום. אין לך רשות לערער אחרי הרעש, לא כשהוא רואה לך, אני לא מרשה לך. אין לך מספיק מקום, ג'יגה בית, יש לך נעלי בית בפנים. לא ג'יגה בית, אין לך מספיק מקום להכיל את מה שכתוב פה, הבנת את זה? אז מה אתה שואל שאלות? אני לא מבין. אוקיי, אז אתה לא מבין, נכון, המחשב שלך מידה איתי, מידה ישן, לא יכול להבין, חוכמת אלוקים, הבנו אותך. גם שלמה המלך שהיה לו מלא מלא ג'יגה בית, זה עדיין לא הספיק כדי להכיל את פרה אדומה. אז כל אחד מאיתנו צריך להבין, אז מה אם אתה לא מבין? אז אתה לא מבין, אז מה קרה? מה, אני עושה את הקדוש ברוך הוא, כאילו אני עובד לך רק בגלל שאני מבין, אז אתה לא עובד את השם, אתה עובד את עצמך. כן, זה מאוד הגיוני, יש אנשים, זה הגיוני, אני אוהב את המצווה הזאת. זה מצווה, אני לא מתחבר אליה. אז השתי יודעת, זה דברי כפירה מזעזעים. כל אחד מאיתנו צריך לדעת, אנחנו מכירים. אנחנו עובדים את השם ומאמינים בו, ואמונה זה לא משהו שאתה מבין, אמונה זה למעלה מהדעת. איפה שנגמר השכל, שם מתחילה האמונה. אם אני אשאל אתכם שאלה, אתם מאמינים שזה מיקרופון? מה יש להאמין, רואים? אתם מאמינים שיש פה בדג'ט ירוק? לא צריך להאמין, רואים? אתם מאמינים שיש פה תקרה? רואים? אתם מאמינים לי שהייתי אתמול בחוץ לארץ? אופה. תשמע, לפי הפרצוף לא נראה בדיוק, אבל וואלה. אתה בקושי יכול לעלות לאוטובוס לתל אביב, אבל בסדר, בדיעבד, אולי נאמין לך. זה נקרא אמונה. אני אתן לך כסף, אתה מאמין לי שאני אחזיר לך? נעשה אצל השכנה שלי. הוא לא מאמין. אמונה זה משהו שלא רואים ולא... אמונה. להאמין בקדוש ברוך הוא אחים יקרים זה לא לבלבל את המוח. להאמין זה גם כשלא מסתדרים לך דברים, ודברים לא הולכים, והנה הנחתי תפילין ובמקום לקבל, להרוויח בלוטו, קיבלתי דוח על האוטו. איך זה יכול להיות? עכשיו הנחתי תפילין! עכשיו הנחתי תפילין! וואלה, דוח על האוטו! לא יכול להיות! שאלתי מישהו, אמר לי, מה איך יכול להיות? אמרתי, תגיד לי, אחרי שעשית עבירה בשבת, הסתכלתם, נופל לך פיגום מלמעלה על הראש? למה בעבירות אתה לא... איך יכול להיות? הנחתי תפילין, עשיתי עבירה, למה נופל עליי פיגום? אף אחד לא שואל את זה, אה? מצוות כולם רוצים מיד מזומן. יאללה, אתה יודע מה? בוא נעשה את זה. כל מצווה תקבל במזומן וגם עבירה נופל עליך ישר בלוק מהשמיים, קובר אותך. אתה מוכן? לא, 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 לא! אז אתה מטפל שלך. מה אתה מבין את המוח? צריכים להתחזק, אחים יקרים, להתחזק, להתחזק, להתחזק ולחזק, להתחזק ולחזק. זו התשובה שלנו לכל שונאי התורה. אנחנו לא הולכים להבחינות, אנחנו לא הולכים לצעוק ולא להרביץ לאף אחד. אנחנו לא הולכים לקלל אף אחד, אנחנו הולכים פשוט להעיר. חושך לא מגרשים עם הקלות, חושך מגרשים עם אור. ואורה זו תורה. מאירים את העולם עם עוד יהודי שיבוא לשיעור. עוד יהודי, אני אקח אותו בשבת לבית הכנסת. עוד יהודי, אני אקח אותו בשבת להתפלל, לראות מה זו שבת. אני אזמין אותו אליי הביתה לראות מה זו שבת. אשתך תיקח את אשתו ותסביר לה מה גודל של דרת משפחה, ומה כמה זה נורא לילדים שנולדים בני נידה. תסבירו, בואו ניקח את העוצמות שלנו ונשתמש בהן. נעשה את הכל! ואז, אז, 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 אז
אז יאמרו בגויים, הגדיל אדוני לעשות עם אלה. הגדיל אדוני לעשות עמנו, היינו שמחים. הלוואי שאנחנו היינו זוכים מה שזוכים עם ישראל. זה להתאים לנו. מי יזכה? אותם בני חלד המלכה, אותם השושבינים של הקדוש ברוך הוא שהלכו איתו בשעות הקשות. שהיה חושך ענן וערפל, ולא הסתדרו דברים, והיה קשה, והם היו איתו ולא עזבו אותו. אותם הקדוש ברוך הוא חומל עליהם כבן העובד אותו, לא עוזב אותם. כי לא יתוש אדוני עמו ונחלתו לא יעזוב, ויהי רצון שנזכה כולנו בקרוב לגאולה שלמה. לתשובה שלמה, לאהבת ישראל, לאהבת השם, נזכה באמת לראות עין בעין בשוב השם ציון, במהרה בימינו. אמן ואמן. אחים יקרים, להגיד לכם את האמת, ממש את כל האמת, זה לא איזה חלילה אנשים חושבים שאני מדבר סתם. אני כל כך נהניתי לשמוע אותו היום, פילי פלאות, מרגליות. אני יודע, מי שלא היה פה הפסיד, אני נהניתי ואני קיבלתי על עצמי להתחזק במה שהוא דיבר. רבותיי, אתם מפסידים. יש פה רב מקדים שבא במיוחד לתת לכם. תבואו, 8:30 עד 9:15, 3:15, אתם מרוויחים מרגליות. אני לא מבין איך אפשר להפסיד דבר כזה. זה, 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 זה אנשים שהולכים, מסתובבים בארץ, באים מאות אנשים לשמוע אותם. מביאים אותם עד אליכם, אנחנו עושים את כל המאמצים בשבילכם. אני פוגש אנשים, השבוע הייתי בבר מצווה, מישהו מיהוד. אני פוגש שם את כל האנשים מיהוד מהעבר, כשכבר שכחתי איך הם נראים. וואו, בואי נזה, איפה הוא שני? למה אתם לא באים לשיעורים? למה אתה לא בא? אני בא עד אליך מפתח תקווה, שבוע, שבוע. אני לא מבטר. למה אתה לא בא? לא, הוא גר רחוק. הוא גר רחוק. אין לו זמן, יש לו ילדים. כאילו לי יש בבית איגואנות, אני ילדים, גם לי יש ילדים, יש לי אישה, ואני כל היום מחוץ לבית, וכל היום אני מתרוצץ, בשביל מי? בשבילכם, בשביל עם ישראל. תתאמץ קצת. ואתה, כל אחד חושב, לא, אני לא אבוא, אז מה? זה שאתה בא, זה לא רק בשבילך. אתה מחזק את האחרים. אין מה לעשות, ככה זה עובד. אנשים שיעורים, אנשים שיש ציבור בשיעור, וואו, יש שם אנשים, אני בא. מה לעשות? במקום לדעת לקנות תורה, מה זה משנה כמה יש? תגיע. כל אחד חושב על עצמו. רבותיי, זה לא נקרא עבודת השם. עבודת השם, רבותיי, זה להגיע ולהגיע ולחזק, לא לישון. אנחנו חייבים בעזרת השם יתברך לקחת על עצמנו משימה. אנחנו הולכים למלא את השיעור עד תום. לא יהיה מקום מחזירים, עושים חדש ימינו ככלם. ואנחנו ככה רוצים להגיע בעזרת השם יתברך. זה התשובה שלנו לכל שונאי ישראל, כל שונאי התורה. השיעורים יהיו מפוצצים. אנשים יתחזקו, מי שלא שומר שבת ישמור שבת. אנשים יקחו על עצמם עוד צניעות ועוד טהרת משפחה ועוד ילדים יכנסו לתלמודי תורה. ועל אפם ועל חמתם הם אומרים פן ירבה, ורוח הקודש אומרת כן ירבה.